שלום לפאנל אוהדים מספר 2, גלבוע גליל. לצורך השידור אנחנו רק נגיד שתוררו את הניידים ואז אנחנו בעצם נוכל לראות ככה את כולם, ללא זה לא נוכל לראות את כולם. בואו קודם כל נתחיל במזל טוב לקרין, היום שחזרת את פאנל ישראל. נתחיל באווירה חיובית, זה טובה. תכנסי קצת לפאנל שנראה אותך. חבר'ה, גטורייד זה על חשבון הספונסר. טוב, למי שלא היה בפעם הקודמת פאנל אוהדים, במטרה שאתם קצת תדברו, קצת יפרקו, קצת נעלה לכם שאלות, יש שאלה מקהילת הכדורסל, תוך כדי הפייסבוק אתם גם כן יכולים לעלות לנו שאלות שאנחנו נדון בהן פה. נעשה סבב היכרות קצר, תחשבו שאף אחד לא מכיר אתכם. סיגל, נתחיל איתך. יש לכם מיקרופונים, ככה ישמעו אתכם יותר טוב. וכל בעיה בשידור שיש פשוט תעלו ואנחנו ננסה לענות. למה זה במאונח? כי רק ככה יראו את כל הפאנל, אם לא, לא נראה את כולם. הלאה. אני סיגל, אני אוהדת של הקבוצה. נוסעת בכל המשחקים, מגיעה לכאן. יופי. יונר יוסי, תושב גניאל. מאז ומתמיד אהבתי כדורסל, ואני מחובר לקבוצה בשלוש שנים האחרונות. תודה יוסי. רגל יבנה מקיבוץ עין דור. בא לפה עם הבן. ואוהד את הקבוצה. אחלן. זוהר, אוהד את הקבוצה מגיל 8 ומאמן בחוגים של המועדון. הלאה. האיש והדגל. האיש והדגל, קוראים לי גיא, מכפר יחזקאל. הקבוצה הפכה להיות הבילוי המשפחתי שלנו, בעיקר משחקי פרק, משתדלים גם משחקי חוץ. קרין, מ"מ הירדן. אני לא רוצה להיות את הקבוצה כבר שש שנים בערך, מגיעים לכל המשחקים. וחוגגת יום הולדת 19 היום, נכון? יופי. הבאת לנו כיבוד משהו, הוגה? לא. הנה, אוקיי, בסדר. טוב, בואו נתחיל. המצב שלנו מבחינת הקבוצה לא נראה הכי טוב בטבלה, אנחנו מסתכלים הפוך. תחילת העונה הסתכלנו מקום ראשון, אחרי כמה משחקים. היום אנחנו יותר למטה. מה יש לכם להגיד ככה על תחושת המצב של הקבוצה לנוכח ההפסדים, הפציעות? תתחיל. אני אתחיל. לי זה נראה כמו כדור שלי. בהתחלה זה היה הפסד פה, ואז עוד הפסד שם, ואז עוד פצועים ועוד פצועים, וזה כבר נהיה משהו שקשה לעצור במורל של השחקנים, בביטחון שלהם על המגרש, כבר רואים את זה במהלכים. וצריך לדעת לעצור את זה בשביל שנוכל לחזור למקום הרבה יותר טוב. בגדול התחושה שלי היא שבשביל שנוכל להשיג ניצחונות עכשיו, פשוט כל השחקנים צריכים לעלות ולתת כולם משחק מעולה והירואי ומדהים. אחד, שניים, ופשוט לא יספיק. קורה פה נכון, יש עם תחושה כזאת של דברים מדרדרים, ואם לא איזה שינוי דרסטי, אז קצת נמצא את עצמם במקום לא טוב. אם מנסים להשוות את הקבוצה הזאת למה שקרה לקבוצה שהייתה בעונה שעברה, בעונה שעברה, בתקופה הזאת, מזה 16, הקבוצה הייתה עם 8 ניצחונות, אנחנו עם 6. שנה שעברה, ניצחונות והפסדים סך הכול היו די מפוזרים, 16 לאורך כל המחזורים. לא היה איזה... היה לנו איזה ירידה, איזה פיק. השנה, תסתכלו, אז ממחזור 1 עד 8, למרות שממחזור 1 עד 8 היו שני הפסדים ושישה ניצחונות, גם שני הפסדים היו הפסדים של מה שנקרא, שגם יכלנו לנצח את המשחקים. מי שזוכר, באר שבע שהובילו 20 הפרש, נכון. חולון שני הערכות, ואז כמובן שישה ניצחונות, ומהמחזור השמיני ואילך, זאת אומרת, התשיעי ואילך, יש ירידה דרסטית. אוקיי, אבל מה התחושה מהמצב הזה? את המצב אני חושב שכולנו יודעים אותו, אבל מה התחושה גורמת לכם בתור אוהדים בעקבות המצב הזה? כי אני רואה שעשיתם פה לפני שבועיים חיבוק ענק לשחקנים, ולהרים אותם ולעודד אותם, והתארגנו את אוהדים כזאת, לא ראיתי, אני לא זוכר שראיתי בקבוצת כדורסל או כדורגל פה בכל זאת במדינת ישראל, וזה מאוד מאוד מרגש, כי זו קהילה מאוד מאוד קטנה שבאה ודוחפת למרות ההפסדים. איך עכשיו, מתחושת המצב הקיימת, למרות הכל, איך
ככה מנסים לצאת מזה החוצה, ואני חושב שהכדור אצלכם הפעם. כדי לצאת החוצה, זאת אומרת, לתקופה יותר טובה צריך איזה ככה משחק שאין הרבה ציפיות, זאת אומרת, בואו ניקח את המשחק הקרוב נגד נהריה, שמסתכלים על את השיפור הגדול שנהריה עשו בשני מחזורים האחרונים, אז הם פיבוריטים לגמרי, ומשחק כזה ננצח עוד בחוץ. האם יש השפעה שבן אלטית עבר לנהריה למשחק מולם? האם יש השפעה לזה שהם התחזקו ועדיין אנחנו פצועים? לרמת הציפיות מהמשחק הקרוב? בוודאי, בגלל זה, אם אנחנו ננצח, מבחינתנו זה יהיה סוג של הפתעה. זאת אומרת לחזור... לא מגיעים פייבוריטים למשחק הזה, בוודאות. גם בגלל שינוי שנעשה בנהריה, וגם בגלל המצב של הקבוצה הנוכחית. יש גם שאלה לזה. לדעתי, אם אנחנו מאותם דיברנו בועדים, חגיתך, בתור מי שבאינסטגרם של האוהדים, זה... אנחנו רואים את התמיכה של האוהדים ואנחנו גם מנסים לעודד את השחקנים כמה שאנחנו יכולים, בעודות הפרטיות והכל, אבל להוציא אוטובוס ביותר למכבי תל אביב, ואז פתאום לנהריה כמעט לא נחשבים אוהדים, זה גם מתסכל ומאכזב. כמה אוהדים כרגע מגיעים לנהריה? 40, אבל למכבי תל אביב זה... מה את מצפה שיגיעו? כאילו, אתה מצפה שיתמחו, כאילו, כולם באו למכבי תל אביב, נרשמו בקצב C, ולנהריה, כאילו, כאילו, אתה מתחנן לאוהדים שיגיעו. אנחנו מעלים כמעט כל יום סטורי, כאילו, תירשמו, וסרטונים מאיין ומחואקין, וכאילו, זה לא, לדעתי לא צריך להגיע למצב שהשחקנים מבקשים גם שיגיעו. אוהדים צריכים, כאילו, לראות את זה על עצמם, שכרגע עכשיו זה הם, והתפקיד שלהם זה לדחוף את הקבוצה, והקבוצה עכשיו במשבר, ועכשיו זה תלוי בנו, אז אם אנחנו נרשם, אנחנו נביא את הכוחות, אז הם, כאילו, זה הרצמה שלנו לעודד אותם, לא הם צריכים לעודד אותם לבוא למשחקים. אני רוצה להתייחס לאיזה קטע פה של האוהדים והקהל בעצם בקבוצה הזאת. יש פה איזה קטע מדהים שאתה לא רואה אותו כמעט באף קבוצה ברגע, שתיכנס לגנר בסוף משחק, ואתה מסתכל על האוהדים, אם הקבוצה הפסידה או ניצחה, אם אתה לא מסתכל על הסקור. העידוד פה של הקהל הוא לא מותנה בכלום, לא מותנה בתוצאות על המגרש, זה פשוט אהבה נקייה וטהורה. ואני יודע ששחקני בית, השחקנים הישראלים לפחות, אני רואה עליהם שהם מרגישים את זה. אני רואה עליהם שהם כאילו, הם מרגישים את הלחץ של החוסר לחץ. זאת אומרת, תקחי את הפועל תל אביב או את חולון, קבוצות אחרות בליגה שמביאות המון המון קהל גם למשחקי חוץ, תראי שהרבה פעמים הקהל הוא מאוד נגטיבי לחוסר הצלחות של הקבוצה שלו. בגלבוע אין את זה, בגלבוע זה משפחה, אנחנו אוהבים את הקבוצה הזאת, כאילו זה נרדים שלנו או ילדים שלנו שמשחקים שם על הפרקט. זה משהו יותר משפחתי ואיפשהו גם, אולי השחקנים יגידו, לא יודע, לפעמים אני מרגיש שזה גורם להם לעודף מוטיבציה, וממש הם ממש מרגישים רע עם עצמם שלא מעצבים כביכול את הקהל. אני יכולה להגיד משהו שאני אישית כתבתי לאחד השחקנים, שלא התייאשו ושנכון, הקבוצה במשבר, אבל צריכים לקחת את זה למקומות החיוביים, והוא כתב לי גם שהוא לא רוצה לשקר וקשה, ותודה על כל התמיכה, ושזה פשוט לא מובן מאליו, שהוא בחיים לא ראה כזאת תמיכה מועדים. אבל זה, ופה בדיוק החוזק שלנו, שגם בעיקר בהפסדים, אנחנו יודעים להרים את הקבוצה ולעודד בכל מצב פשוט. אני מסכים עם שניכם. אני חושב שבניגוד לקבוצות אחרות, שמביאות המון אוהדים, ורואים שארבע או חמש דקות לפני סוף משחק והקבוצה כבר בדרך להפסיד והאוהדים שלהם מתחילים לעזוב את האולם. אצלנו גם כשמפסידים וגם כשההפסד כואב, עדיין אנשים נשארים באמת עד הסוף ומוחאים כפיים לשחקנים וכן מחכים לכיפים מהשחקנים שיבואו ליד הגדר. והכוח הוא באמת, הרבה מהכוח הוא אצלנו. אני גם התכתבתי עם כמה שחקנים והם מבואסים לא פחות מאיתנו מן הסתם. אז זאת העבודה שלהם, זה המקצוע שלהם ושמפסידים. לא משנה כמה שיחקת טוב בתור שחקן, הפסדת, זה אומר שעשית את העבודה שלך כנראה פחות טוב ממה שיכולת. והם כן רוצים. זה לא ש... לפחות הישראלים שדיברתי איתם, הם ממש לא מזלזלים וממש חשוב להם לנצח. אני מקווה שזה יקרה ביום שני.
שאלה אחת שתיגע לכולם, האם יש בכלל חשש בקרב האוהדים שנרד ליגה, או שזה בכלל עולה על הפרק וצריך להעיף את זה מהשולחן בכלל במחשבות? אני אישית חושש, כן. חושש, אוקיי. המשפחה שלי הקרובה, אנחנו מדברים על זה הרבה, כן, זה חשש, וזה לא ברור מאליו שאנחנו בליגה הראשונה ככה, וירדנו ועלינו תוך שנה אחת, שזה גם דבר שהוא לא דבר קטן. זאת אומרת, חיפה היום נלחמת בשיניים כדי לחזור, מקווה שלא נגיע למצב הזה גם. יש עוד מישהו כאן שחושש? יש הרבה מאוד חשש, ואני אגיד לך, לדעתי הסיבה העיקרית, כאילו, אני לא חושב שאנחנו קבוצה שהסגל שלה מבחינת הקהילה וכל הקהילה סביב הקבוצה זה קבוצה שאמורה לרדת ליגה או אפילו להילחם נגד הירידה. אבל אתה יודע, אתה רואה פציעות ואתה רואה רצפים שליליים וכמו שאמרתי כדור שלג מקודם וזה, אתה לא יכול לדעת לאן זה יתפתח. וכמו מה שבניגוד לשנה שעברה בעיקר, מבחינת השחקנים, זה ששנה שעברה היה לך נניח את בראון, שזה השחקן שאתה נותן לו את הכדור, ואתה יודע שהוא יבוא, ובזמן שהקבוצה נראית רע, הוא יבוא וייתן את השלשה וייתן את הסל או את האסיסט. והשנה עושה רושם שפשוט אין את השחקן הזה, שכשהקבוצה לא נראית טוב, אז אין מי שיבוא ויעשה את זה ויציא אותו. אני מוסיף על השאלה של האם יש חששות שנראית ליגה, בגלל שכבר ראינו בסרט הזה לפני מספר עונות שירדנו ועלינו, האם אין דווקא להפך את האמון בצוות המקצועי, שזה אותו צוות מקצועי, שזה שירד ועלה, שהפעם הוא ידע למנוע את הכדור שלג הזה ודווקא לא ייתן למצב הזה לחזור, ואפילו נהיה בפיינל פור נקרא לי. קודם כל, בעונת הירידה, אם כולם זוכרים, אז הצוות הגיע באמצע העונה. בסוף, נכון. אריאל הגיע ובמצב לא טוב ולא הצליח להשאיר את הקבוצה. הוא הצליח לעלות את הקבוצה שנה אחרי זה לליגת העל. מבחינת התחושה, הליגה היא די שוויונית, למרות שלושת הגדולות, קרי ירושלים, תל אביב, חולון, הכל מאוד צמוד, ושינויים בסגל השחקנים של קבוצה כזו או אחרת, אם זה פציעות, היעדרויות של שחקנים, החלפת שחקנים יכולים לשנות מומנטום. אז יכול להיות שדווקא הפציעות שלנו שבאו מוקדם, והמצב שלנו שבאו מוקדם, יכול לאורך סוף העונה להשתפר, וקבוצות אחרות בעצם יהיו במצב שלנו לקראת סוף העונה, ואנחנו נזכה ונעלה מזה למעלה? זה מאוד תלוי, ומאוד תלוי כמובן במצב של הקבוצה, זאת אומרת, איך העניינים... סגרתי את הליגה בתשובה שלי. אבל, זאת אומרת, אם נסגור אותה ככה בשורה התחתונה, בהחלט יש חשש מיידי, זה עלול לקרות. אוקיי. אני חושבת שיש לנו צוות מקצועי מדהים. אחד הדברים שאני אוהבת בצוות שלנו זה שהם לא מתרצים תירוצים. הם לא באים, יש לנו פציעות, יש לנו זה, יש לנו טעות. הם באים ואומרים שיש עבודה לעשות ואת העבודה עושים ואת המהלכים עושים. והם הצליחו. כי כשלא מתרצים ומסתכלים על האמת נוכחה, אז הם מצליחים. טוב, יש לנו שאלה מקהילת הכדורסל. שאלה אומרת ככה, האם האוהדים צריכים ואו אמורים להיות שותפים בהחלטות הניהול בקבוצה המקצועיות? מה דעתכם על השאלה הזאת? חד משמעית לא. חד משמעית לא, אוקיי. אין לנו לא את היכולות ולא את הידע, יש לנו צוות מודיעים והם צריכים לעשות את זה, ואנחנו צריכים לבוא ולהרים את הקבוצה ולעודד אותה, לתת להם את האהבה הבלתי, בלי תנאים שלנו, ולתת להם לעשות את העבודה שלהם בשבילנו. דעתי שהאוהד לא חייב, זאת אומרת, לא צריך להיות מעורב בניהול השוטף של הקבוצה, אבל הוא כן ניתן לעדכן את האוהדים בדברים שוטפים. אם שחקן נפצע, נעדר מאימונים, לא מרגיש טוב, ובחרת יש משחק והוא לא מציג יכולת כל כך טובה, יש, בגדול יש הסבר ליכולת שלו. בסך הכל קבוצה של חקלאים. וכמו שאני לא מצפה מאריאל שיבוא ויגיד לי לאיזה עומק לשים את המתחחת, ככה אני לא אבוא ויגיד לו עכשיו תעלה עם שחקן כזה או אחר, או למה השחקן הזה ברבע הזה נמצא על הספסל. אני חושב שכן, ורואים פה הרבה פידבק מהצוות המקצועי שהוא קולט את זה, שכאזור, כקהילה, אנחנו מאוד מאוד תומכים בשיתוף של שחקנים צעירים, שחקנים ישראלים, שחקני בית של המועדון,
אנחנו רואים גם שגם אריה במשחקים מוכן להפסיד עם שחקני בית, והעיקר לתת להם את הבמה ואת המקום. אני גם אומר לא, כאילו, אני חושב שיש הרבה מה להרחיב. יש אנשים שהם בצוות המקצועי והם שם מסיבה מסוימת, ואנחנו אוהדים מסיבה מסוימת. אוקיי. נקודה. אז אני עובר לשאלה הבאה. ועכשיו כל אחד רגע שיקח לעצמו איזה חצי רגע עם עצמו ויחשוב. הוא נכנס לדמות של אריאל. רבע שעה עכשיו לפני העלייה לפרקט. איזה שחקן אתם בוחרים ומה אתם אומרים לו במשפט אחד לפני שריקת הפתיחה. קרי, עינת ראשונה. אני אלך על הרוגז, אני אקח את חואקים. אוקיי. שלא יפחד, שיראה כמה תומכים בו וכמה אוהבים אותו, ושזה הבית שלו, שיזכור את זה, שזה הבית שלו. אוקיי. אני לא אקח את שופמן, כי כבר לקחת אותו לפני. אוקיי. אני חושב שהייתי תופס את ארצי. נתנאל. נתנאל. אוקיי, כי יש גם מנכ"ל. כן, ארצי עם הכובע, לא הייתי תופס. אני אקח את ארצי המנכ"ל, אתה את השחקן, אוקיי, בסדר. נתנאל הגיע, עושה פה עבודה מעולה, והייתי מסביר לו שבאמת... לא מסביר לו, אומר לו, יש לך רבע שעה לפני עלייה לפרקט, מה אתה אומר לו? אני אומר לו, תמשיך לעשות את הדברים שלך כמו שאתה עושה אותם, בצורה רגועה, שקולה, לפתוח את הראש, לפתוח, לראות משחק. הרבה פעמים בהפסדים רואים שדברים נעשו מלחץ, אז בואו, תשחקו רגוע, תמשיך לעשות את העבודה כמו שאתה עושה אותם. אני הולך על בריין טקופו, הולך אליו, והוא... מהסיבה ש... כמו שאמרתי מקודם, שהשנה אין את ה-go to guy, השחקן הלכת אליו כשקשה, אז ממה שראינו במשחקים הוא הכי קרוב לזה, כשהוא לא היה פצוע, והולך אליו ואומר לו, תשמע, תשחק את המשחק שלך, ואם לא הולך, תבוא ותהיה רגוע, כשיש לך זריקה נוחה תזרוק, תעשה מה שאתה רואה לנכון, ובוא, כאילו, קח את המושכות. אני הייתי תופס את קרי, ומזכיר לו שהוא היה שם מתחת לסלים, מתחת את הרבעון, ושאם הוא לא יתקתק את זה כמו שצריך, אז באמת יהיה לנו מאוד מאוד קשה לנצח למשחק. אפתיע אותך קצת בתשובה, אני תופס אף אחד. אני מבחינתי מוציא את כל הקבוצה. אני לא חושב שקבוצת כדורסל בנויה על שחקן אחד, ולא צריך להביא משקולות. על הכתפיים של שחקן אחד לפני משחק. א' כל כזה, גם יכול לפגוע ביכולת שלו. קבוצה, כמו אומרים לקבוע, קבוצה שהיא בנויה מכלל השחקנים שלו, לא משחקן אחד ושתיים, אין פה כוכבי על. רק בנויה לכל הקבוצה. אני הייתי אומרת את הדברים, שאם הוא לא הבית שלהם עכשיו, שישחקו על הבית. זה שלהם כמו שזה של כולם, ושישחקו על הבית. אוקיי. קצת בנושא שיפוט בשופטים. יוסי, אני יודע שיש לך קצת... יש לך קצת נגיעה מאוד מאוד קרובה לדבר הזה, בגלל זה אתה תתחיל ראשון. יש תחושה נכונה שקצת בקבוצות שמשחקות מולנו נורא רכים איתם בשיפוט ואיתנו מאוד מאוד קשוחים. יש משהו ש... תראו, מה שרואים במשחקים, שהולכים צועקים בין היתר שאני, זה צועק ומהיר, אבל נענות על זה ברצינות, למעט משחק אחד שיצאתי ממנו בתחושה מאוד קשה ששופטים השפיעו על המשחק, זה היה נס ציונה בחוץ. כל שאר המשחקים לא הייתה באמת השפעה על השופטים, הקבוצה הפסידה לא בגלל יכולת על המגרש. לא היו כל משמעותיות שהשפיעו על המשחק, על התוצאה. כך ש... מבחינתי, שופטים הם לא פקטור בינתיים, כאילו. יש עניין כזה שכאילו, נדיר שאתה רואה כאוהדים יוצאים ואומרים, וואו, איזה כיף השופט היה לתת לו. זה נראה לי שום משחק, שום קבוצה ושום מקום. תמיד, כן, תמיד האהבה שאנחנו חושבים לקבוצה גורמת לנו לראות את כל השריקות נגדנו כלא מוצדקות, וההפך. אני חושב שזו טעות.
לא תתעסק בשיפוט, כי זה גם איזשהו נתון שאין לך יכולת השפעה עליו. בוא, הכי טוב זה להתעסק כמו שאתה כן יכול לשפר ולהשפיע. אפשר רגע להתכנס? בטח. בנושא של השפעה, אז קודם כל שופטים בבני אדם. זה שעולים יושבים קרוב ומעירים הערות, כמובן, הערות בנימוס, לא מקללים, על הצועקים, למה שרקת ככה, טעית. זה עלול להשפיע על השופטים. זה עלול להשפיע כבני אדם, מי יותר מי פחות. כאילו, בהיבט של... כן. אז צריך להמשיך להעיר, כאילו, בנימוס. תן לי הרבה נומסת, שכחת את המשקפיים בבית וכאלה, זה יותר טוב? טוב, עשית טעות, אני לא מבין את השריקה הזאת, את שריקה הזויה. אה, אוקיי. תראה, האוהדים, כל מה שקשור לשיפוט, לאוהדים יש יתרון אחד, שאוהד יכול להעיר הערה, ולמעשה הוא לא יקבל טכני ולא יחליק אותו מהאולם, אלא אם כן זה משהו שקובע באלימות. ואנחנו לא רואים. לעומת זאת איש צוות שיזרוק את אותה הערה, יכול לחטוף טכנית ולהיות מוחק. אני חושב כמו יוסי, זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים, אני יושב שורה שנייה מהפרקט, הרבה פעמים דברים שנראים לי כבוודאות הייתה עבירה או כל מיני דברים כאלה, אתה אחרי זה רואה בטלוויזיה, ודברים נראים טיפה אחרת. היו כמה משחקים שהרגשנו שכאילו המומנטום כבר עבר אלינו, ושריקה או שתיים של השופטים, שהיו גבוליות, בעצם קטעו לנו את המומנטום ודי סיימו את המשחק מבחינתנו. אבל אני חושב שאנחנו רואים לנו פה הסכמה מלאה שבסוף לא השיפוט זה מה שאוהב אותנו. לדעתי זה לא רק השריקות הנכונות או לא נכונות. יש הרבה מעבר ל... וזה מתחיל להגיד מיחס שקיבלנו משופט כזה או אחר, שגורם לנו להתייחס אליו באותה צורה ולקחת את כל השריקות שלו כשריקות עזויות או לא נעימות וכאילו לקחת את זה ליותר קיצוני משופט אחר כי יש שופטים שפה בגנר אפילו עשו לנו כמה דברים ואמרו וזרקו כמה מילים ויש שופטים אחרים ואנחנו מקבלים אותם ככה ולאחרים אנחנו פשוט מתייחסים ונפגעים הרבה יותר מהשופטים האחרים זה כאילו זה גם אנחנו וגם הם אוקיי, שאלה אחת אחרונה או לפני האחרונה, מה המסר שיוצא מפה מהפאנל אוהדים הזה, א' השחקנים וב' לאוהדים, לאוהדים אני יודע מה המסר, אני רואה אותו, אם הגיעו כמות כזאת נכבדת לפאנל, סימן שאתם אוהבים, מחוברים ויש פה קהל שדוחף וימשיך לדחוף עד סוף העונה, מה המסר שיוצא מפה לשחקנים מהפאנל הזה? טוב, נראה לי שהברור מאליו זה שאנחנו מאחוריהם בכל מצב, בטח שקשה. אנחנו לא אוהדי ניצחונות, אין פה מישהו שבגלל שהצדנו 17 או 8 משחקים רצוף, הפסיק להגיע. אנחנו תומכים בהם, דוחפים אותם, כמו שקרין אמרה, מתקדמים חלק מהשחקנים גם בפרטי. יאללה גלבוע נראה לי, זה המסר העיקרי. שליצלים, טונים, גם טיפה אחרים. אני רוצה להגיד שכל מי שרואה את המשחקים האחרונים וחזורים האחרונים, קשה שלא לשים לב שהיום הקבוצה שלנו שאנחנו אוהבים גלבוע היא אולי הקבוצה עם בכושר הכי ירוד בליגה, היום, לא יודע אני אגיד. המסר שאני רואה, הייתי שמח שהשחקנים יבינו זה שבעצם השאלה שגם שאלת, שסכנת הירידה היא בעצם מוחשית ומאוד מאוד קיימת. ושהאזור הזה צריך, והקהילה הזאת, האוהדים האלה צריכים את גלבוע הגליל בליגת העל, ושחייבים לקחת את זה לתשומת ליבנו, חייבים להתאבד בכל כדור, בכל התקפה, בכל... להתאבד על הפרקט, כי אחרת לא נשאר בליגה. כל הקבוצות האחרות בקושיות, אתה אומר איתנו. אני, כאילו, אני חושב שיש לנו צוות שמספיק כדי להעביר את המסרים, אם זה אריאל או... אפילו בסגל של השחקנים יש את שוחמן ואת סקוורר שהם מודעים למה שקורה ויודעים להכניס את הטירוף ולהעביר את המסרים שלנו לשאר הסגל אז לא חושב שזה צריך לבוא מאיתנו ושיהיה בסדר והם יודעים מה צריך לעשות
התפקיד של העובדים זה לעודד, לשבת ביציאה, לנסות עד כמה שניתן לעודד, לצעוק, לתמוך, לעלות מורל של קבוצה אפשר לטעמי רק אחרי איזה ניצחון, שנקרא, כמו המשחק הקרוב בנהריה, ניצחון שם יכול להרים את הקבוצה ולקחת אותה למקומות אחרים. אם חס וחלילה יהיה הפסד, זה יכול גם לדרדר את הקבוצה עוד יותר למטה. לא יקרה. תקווה. אני אומרת שמה שאנחנו רוצים זה לראות אותם נלחמים על הפרקט. אנחנו נהנים מזה, אנחנו נהנים לראות אותם נלחמים. ושאנחנו אוהבים אותם. אוקיי, ככה, עדכון מדרורי, הוא רושם לי שמעל 70 אוהדים כבר הבטיחו הגעתם לנהריה, אז מסר עכשיו אליכם, אוהדים, תנסו להביא את זה ל-100-150 כמו מול מכבי, זה כבר תלוי בכם. ושאלה אחרונה, דווקא גם על דרורי, האם הוא אמור להתגלח למשחק הקרוב? לא. לא, אז דרורי אל תתגלח. אתה צריך לעשות כמו עסק ש... צריך שינוי. צריך שינוי, דרורי צריך שינוי, קדימה. דרך אגב גם זה, הזדמנות להגיד לו מזל טוב שנולדה לו בת. נכון, מזל טוב. גפה. בניצחון, דרורי לא מתגלח עד הניצחון.